הם הלכה. כן. איך אתה יודע שזה מה שאלוהים מתכוון? אלוהים לא רלוונטי לסיפור הזה. מה? איך אתה מדבר? זאת זאת, תשמע סיפור. חכמים ורבי אליעזר יושבים בבית המקדש, מתווכחים על עניין תנור, האם הוא טהור או טמא. רבי אליעזר אומר, התנור הזה טהור. חכמים אומרים, טמא. הוויכוח מתלהט, ואז קורה דבר מעניין. בשביל להוכיח את הדעה שלו, רבי אליעזר מתחיל לעשות מופתים, אבל כל המופתים שהוא מביא, חכמים לא מתרשמים מהם, ואומרים, לא קובעים הלכה לפי מופת. ואז קורה משהו דרמטי. רבי אליעזר אומר, אם הלכה כמותי, שאלוהים יגיד שאני צודק. יוצאת בת קול ואומרת, הלכה כרבי אליעזר. היינו חושבים עכשיו שזהו, שחכמים השתקו, אבל לא, רבי יהושע אומר, לא בשמיים לי, לא משגיחים בבת קול, זה לא משנה מה השמיים אומרים, אנחנו פה בארץ קובעים את ההלכה. הסיפור הזה הוא אחד הסיפורים הכי מהפכניים שיש לנו, והוא בעצם אומר שמי שקובע זה בני אדם, אלוהים נתן לנו את התורה, ומאז שהיא אצלנו אנחנו קובעים איך לפרש אותה ומה לעשות איתה. מה שקורה בהמשך הסיפור זה שאליהו הנביא פוגש את אחד החכמים ששואל אותו, אליהו, מה קרה בזמן שהיה את כל הוויכוח הזה בבית המקדש? אליהו אומר שהקדוש ברוך הוא שמח ואמר, ניצחוני בניי. כלומר, אלוהים שמח במה שאנחנו עושים ואיך אנחנו מפרשים את התורה. מה אתם חושבים על הסיפור הזה? תכתבו לנו כאן בתגובות ולא לשכוח לעקוב. ניפגש.